לקוחה שלי יש אקרי, ואתמול הגיעה אליי לפגישת ייעוץ, והיא אומרת לי, אני כל כך מבולבלת, רק אותן דלולות, מה אני עושה, וככה, היא ממש הייתה לחוצה, והאור שלה באמת היה עם חתיכת אקני, ואני מסתכלת על האור שלה, והדבר הראשון שראיתי זה, שיש לה צ'יסטות כאלה, שהיא פשוט נגעה בהן. אז לפני הכל, אתם לא יודעים איזה טכנולוגיה לקחת, איזה לא, אתם צריכים ללכת למישהי שאתם סמכות עליה. עזבו את הטכנולוגיה בצד, בסופו של דבר, מישהי שאתם סמכות עליה, היא אחראית לקחת אתכם לתוצאה. היא כבר מתמחה בזה, היא כבר יודעת איך הולך, כי טכנולוגיות אין סוף והכל בשמות שונות. עכשיו, מעבר לזה, בתור אחת הקנטית שכלום לא עזר לי, לא רק אותן, לא גלולות, פשוט כלום, אני ניסיתי על עצמי כל כך המון דברים וגם על לקוחות, וכבר אני יודעת בדיוק לאיזה אקנה אני אתן איזה חומר ולאיזה אקנה אני אעשה איזה טכנולוגיה שתתאים בדיוק למצב העור שלה. זה חשוב גם שאתם הולכות יהיה את הניסיון איך לטפל בעור שלכם, אבל אתם צריכים לשים לב שאם יש לכם צ'יסטות כאלה, אסור לגעת בהם. זה יכול להגיע למצב שאתם מזהמות את מחזור הדם שלכם. אז קודם כל יש פצעים שמותר לגעת, יש פצעים שאסור לגעת, ולכן קוסמטיקאית שהיא מתמחה יודעת בדיוק אם היא יכולה להוציא לך את השחור או לא, אם היא יכולה להוציא לך את הקומדון או לא, או אם בכלל אסור לגעת. כי אם היא תיגע לך בזה, יכול להיגרם לך מצב של צלקת, והצלקת הזאת תיקח אותך לכל החיים. עכשיו, הפעם כל כך נחמתי עליה, כי אני רואה כמויות של בורות, ואני אומרת, וואו, היא גם עכשיו תיקח רק אותן, לא יהיה לך דרך חזרה איך לטפל בבורות האלה. כי הרי מה רק אותן עושה? הוא פוגע בעצם בכל בלוטות החלב. עכשיו, מה מרפא צלקות? מה שמרפא את הצלקות זה בעצם בלוטות החלב. הם בונים לי את התאים החדשים. אז אם את לוקחת רק אותן, אני לא יהיה לי את האופציה אחר כך לטפח בצלקות. אז כל דבר צריך מאוד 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 לחשב, וגם לפני שאתם בסוף תחליטו לקחת רק אותן, תטפלו קודם בצלקות, מה שכבר היה, ואחר כך תיקחו את רק אותן. כי אחר כך לא יהיה דרך חזרה.